נציב יום, אלעד בן פנינה, שיזכה להשלים את התיקון שלו, בריאות איתנה, ויזכה להיות צדיק גמור, אמן. ששת ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי, שבת שבתון, קודש לאדוני. כל העושה מלאכה ביום השבת, מות יומת. אנחנו צריכים לדעת כלל גדול, אדם גדול, כולו מקשה אחת הוא. אין בו איברים בודדים, ולא זמנים נפרדים, מיום היוולדו עד הרגע האחרון. כל ימי חייו מחוברים ומדובקים עד לאחת. כמו שבגוף האדם אין חלקים נפרדים, אלא כל זה מכונה אחת, כל איבר ואיבר משמש בשביל כל האיברים, עוד יותר ממה שהוא משמש את עצמו, כי מה לנו יותר מן הלב של האדם, שרובו ככולו משמש הוא בשביל כל האיברים יותר מאשר לעצמו. כך גם ברוחניות. אין בכל האדם הגדול שום עניין רוחני גדול וקטן שיהיה עניין בודד לעצמו. אין לך מעשה ופעולה, ואין מחשבה כלשהי שהפעולה שלה לא תתפשט בכל האדם. אז מה שראינו עד עכשיו, שאדם גדול כולו מקשה אחת, אין מעשים בודדים, הכל קשור כל הזמן. אין רגע פנוי מעבודת השם יתברך. העבר, ההווה והעתיד, הכל מחוברים עד היום האחרון. וכל מחשבה משרתת את החיבור הזה בין עתיד לעבר והווה. ולא עוד, אלא שהרבה יותר ממה שכל עניין ועניין משמש בשביל עצמו, משמש ובעיקר בשביל העתיד, בשביל הפעולות והמחשבות שעתידות לבוא. כל רגע ורגע, יותר ממשהו בשביל עצמו, בשביל ההווה ובשביל העתיד, באופן שנמצא כי העתיד יונק כל חיותו מן העבר. השנה הזו יונקת משנה שעברה. המחר יונק מהיום. ימי הזקנה יונקים מימי הנעורים. ואם כן על האדם להשקיף בכל מעשה ופעולה שלו, בכל שנה ושנה, בכל רגע ורגע, שיתאים כל ההווה שלו כלפי העתיד שצריך לצמוח ולגדול מן ההווה. אמרנו אתמול, כשאדם שואף לשלמות, משרת משה, אז זה כל הזמן, כל רגע משרת את ההמשך, את העתיד, ככה גודל בן אדם עד שמגיע לשלמות. בעד היום האחרון שלו ותשחק ליום האחרון. הראשית חוכמה בשער הקדושה מגלה לנו את סוד הקדושה ומבאר, כדי לדעת מה זה קדושה צריכים להתבונן במקור ושורש של הקדושה. מה המקור לכל הקדושה? שבת קודש. כשאנחנו יודעים את קדושת השבת, מה עניינה, אז אנחנו נדע שאותו עניין הוא קדושה. ועל כן כתב שם, שאם ירצה האדם להיכנס בדרגת הקדושה, צריך לעשות כל ימיו שבת. עניין השבת, קדושים תהיו, זה פרושים תהיו. זה הפרשה.
מכל מלאכה, שביטה מכל מלאכה. זה התדבקות בבורא יתברך. זה להיות מחובר ברוחניות. אין שום גשמיות למעט מה שנצרך לכבוד שבת, לעבודת הקודש ותו לא. כל השאר, כל החולין נשאר מחוץ לשבת. בגדר השבת אין חולין. הכל קודש. סוד כל ימי השבוע הוא גם כן קדושה. רק ששבת קודש היא מקור הקדושה. כמו שאנחנו אומרים, יום מנוחה הוא קדושה לעמך נתת. ועל כן סודו של עניין הוא שמשבת קודש צריך לקבל קדושה על כל השבוע. אנחנו צריכים למשוך את הקדושה. לכן אנחנו אומרים ראשון בשבת, שני בשבת, שלישי בשבת, הכל זה שבת. רק ממשיכים את זה הלאה. כל ששת ימי החול מקבלים חיות משבת קודש. השבת היא בשביל כל ימי השבוע יותר ממה שהיא בשביל עצמה. כל ימי החול גם כן יש להם שבת קודש. אלא השבת הוא הזמן שבו האדם מתמלא שפע של קדושה וחיות לכל השבוע. הנה, רק גמרנו את השבת הקודמת, אנחנו יום חמישי כבר שבת עוד פעם. אבל האם הצלחנו להחדיר במשך ימי השבוע מקדושת השבת, שגם כן כל ענייני החול הנצרכים והמאולצים יהיה בהם משבת קודש? תכף נבין איך זה עובד. אם אנחנו מתבוננים בעניין התפילה, מהו עסק התפילה? האלף של תפילה הוא לזכור את שם השם. זיכרון השם יתברך. השם שפתי תפתח, ברוך אתה השם, ברוך. כל הזמן מזכירים את שם השם. שזה לבדו די והותר בשביל האדם. במה נשתבח יוסף הצדיק, שלא פסק שם שמיים מפיו. כל הזמן שם שמיים שגור בפיו. אז זה לבד עצם זיכרון שמו יתברך. כמו שאמרתי לכם פעם, התימנים אומרים רק שתי מילים. אדכור אללה, תזכור את השם. עצם זה שאתה זוכר את השם, שיביתי השם נגדי תמיד, זכית בכל, אתה מחובר, דבוק, כל הזמן. מלבד זה כלולים בו, בתוך התפילה, כלולים בה עניינים רבים ונשגבים. בתפילה יש לנו אמונה, השגחה, שכר ועונש, ביטחון, שפלות, ענווה. מה לא נכלל בתוך התפילה? והנה, אם עסק האדם כל היום לאחר התפילה אינו בענייני התפילה האלה שהזכרנו, וכי זיכרון שמו יתברך אינו צריך להיות כל היום, שביתי השם נגדי תמיד זה צריך להיות תמיד, שביתי השם נגדי תמיד זה תמיד. והאם המצווה של אמונה וביטחון היא לא כל היום? הלא גם נסעת ונתת, כשאתה הולך לעסקים צריך להיות באמונה. אנחנו אומרים בתפילה אמת ואמונה, כל זאת וקיים עלינו, אנחנו מדברים אמונה. אז זה תפילה. בתפילה יש כמה דברים, כמו שאמרנו. כל אלה צריכים לעבוד אותך במשך כל היום. לא רק בשעת התפילה, בדקות האלה שאתה מדבר עם השם, או מדבר עם עצמך. אבל זה צריך ללוות אותך לכל היום. באמת עסק האדם כל היום, הוא גם כן מענייני התפילה. מה הם העניינים שצריכים ללוות אותו כל היום? ענווה, אמונה, השגחה, שכר ועונש, ביטחון. כשאדם עומד בחנות, מוכר סחורה, מה העסק שלו זה לא העסק של התפילה? הרי אפילו שיחה פשוטה עם אדם,
צריכה להיות כמו תפילה. כי איש משכיל, כשמקשיב לשיחה פשוטה שאדם מדבר עם חברו, ומקשיב ומתבונן בה, הוא רואה כמה מרגליות טובות תלויות בכל תג ותג שבה, האם השיחה הזאת היא ראויה, האם היא קשורה, או להפך חלילה אינה קשורה. אז כמה מחבלים ומזיקים תלויים בכל תנועה ותנועה שבה. מכל מילה והגה שבה רואים גאווה, כפירה, שקר וכדומה. שיחה פשוטה. לא הבנתי. איך עמדת בתפילה ואיך אתה מדבר עכשיו? זה אותו בן אדם. אלא מקור כל הדברים זה תפילה. אמונה. וכל המעלות העליונות. הם צריכים להיות אצל האדם כל היום. מאיפה האדם משיג את זה? מהתפילה. שבה האדם מתמלא באמונה ובכל המעלות. וזה צריך להספיק לו לכל היום. אז לקחו אותנו 3 פעמים ביום לעמוד לפני הבורא, לדבר, לבקש. מה אתה אומר בסוף? בנפשי כעפר לכל תהיה, ניצור לשוני מרע, ושפתי מדבר מרמה, איזה שאיפות, איזה דיבורים. איפה זה רק אחרי התפילה תראה לי? העניין של זמני התפילה הוא שבהם מסוגל ביותר למלות מן המעיין. מהשבת אנחנו ממלאים לכל ימות השבוע. מהתפילה אנחנו ממלאים לחלקי היום. אלה מעיינות שמהם אנחנו לוקחים, ואיתם אנחנו צריכים להשקוט את עצמנו למשך כל הימים. אז ממלאים את המעיין מן התפילה את כל מה שנדרש לכל היום כולו. זהו היסוד, תפילות אבות תיקנום. היינו, הם פעלו וחצבו את אותם הזמנים שבהם יהיה פתוח השער למען יוכלו כולם למלות כל הצורך. אז נמצא שכל עניין התפילה עיקרו הוא בשביל כל היום הרבה יותר ממה שהוא לשעתו. שעת התפילה צריכה לשאת את פירותיה על כל היום. שכל העת האדם מקבל חיותו מן התפילה. זהו שאמרו חכמים, זכרונם ברכה, ולוואי שיתפלל כל היום כולו. שעניין התפילה צריך להימשך אצל האדם בכל היום. אז משך התפילה הוא כל היום. זאת אומרת, כל ענייניה של התפילה, הם ממשיכים כל היום כולו. ומה נועלו האנשים? נועלו לשון איוולת, נתפשו. ומה נועלו האנשים? שתכף, אחרי שהם אומרים עלינו לשבח, לאדון הכל, לתת גדולה, ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמענו ככל משפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, ולא גורלנו ככל המונם, שהם משתחווים להבל בריק, ואתה לא משתחווה לבוס ולאנשים ומחניף להם והכל, אתה אומר שהבדילנו מן התועים, ונתן לנו תורת אמת, איפה זה רק תראה לי את זה ביום, ביום. ואנחנו משתחווים לפני מלך, מה, באמת? כן? ממש רואים כל היום שאתה רק משתחווה לבורא יתברך. לא בפעולה אחת. כל היום צריכים לראות שאתה רואה שיש מלך מעליך ואתה משתחווה לפניו ועושה את רצונו. אז מה נועלו אנשים שתכף אחרי עלינו לשבח? אין זכר כבר מכל התפילה. ואפילו שמתפללים היטב, אבל כיוון שתכף אחרי התפילה הם חוזרים לגסותם ופשטותם,
אז התפילה שלהם נפסקת מיד אחרי שסיימו להתפלל. והרי חסר להם כל עניין התפילה. אתה אומר, אתה חונן לאדם דעת, חוננו מתך חוכמה בינה ודעת. נו, מה עשית עם זה אחרי זה? לקחת ספר, ישבת להשתמש בחוכמה בינה ודעת בשביל ללמוד? או שהלכת מיד עם החוכמה בינה ודעת להתקמבן על האנשים, לעשות קומבינות? מה אתה עושה? איפה התפילה הזאת? אמרת, השיבנו, אחזירנו בתשובה לפניך. עשית תשובה מיד אחרי התפילה? השתנו מעשיך בעקבות התפילה שאמרת, השיבנו, שבת בתשובה? נו, רואים את זה במשך היום? איפה רואים? אתה אומר, רפאנו, ומה אתה אוכל? נבלות מטרפות מטמא את הגוף שלך, אוכל כל דבר, בלי הבחנה, בריא, לא בריא, הכל. מה אתה אומר, רפאנו? איפה מה שאתה מדבר, מה שאתה מבקש, מה אתה עושה? שעת התפילה היא מצמיחה את כל היום. בעבודת האדם זה שלא ישיח דעתו כל היום מתפילה. אז זה לא מעצם התפילה עצמה, אלא ממשמעויותיה, מענייניה, שבזה הוא מחבר את כל היום לשעת התפילה. היסח הדעת הוא המפסיק את כוח הצמיחה. כבר אמרנו אתמול, לא מש מן האוהל. אם ימוש היה מהאוהל חצי שעה, כבר לא היה משרת. משה. לא מפסיקים. המהלך בדרך ואומר, מה נאה אילן זה? השם ירחם. אתה עסוק במחשבות גבוהות, בתורה, בירת שמיים, ופתאום אתה מסיט את המחשבה לכיוון אחר, כבר המשנה מדברת עליך בתוקף. בזה מחבר האדם כל היום לשעת התפילה, והיסח הדעת מפסיק את כוח הצמיחה ומנתק את החיבור. עד כאן כללן של הדברים. נשאלת השאלה, האם כל מעשיו, פעולותיו, מחשבותיו כל ימי חייו, האם כולם מחוברים ומדובקים במקשה אחת? האם ימי הנעורים עם ימי הזקנה? האם יום אחד מחובר עם שניהו? מצד טבע הדברים עצמם, אם רק האדם לא ינתק את החיבור, אם יניח אותם על מתכונתם וטבעם, מצד עצמם העניינים מחוברים ומדובקים. זה רצף של חיים. נכון, קוראים לזה יום, קוראים לזה לילה, קוראים לזה שבוע, קוראים לזה חודש, זה הכל, הכל זה משך אחד. מצד טבעם הכל מחובר ומדובק. רק אם אתה לא מנתק. האדם, הוא מנתק ומפריד בין הדביקים. ההווה הוא בגדר זריעה שממנו צומח כל העתיד. אתמול דיברתי, כבר קיבלתי פידבק, תגובות מאנשים על ההרצאה של אתמול. אחד קיבל על עצמו קנישתה בחוץ לארץ. אחרים קיבלו על עצמם לקום להתפלל כמו שצריך. אחד דיבר כבר עם אבא שלו שיותר הוא לא יהיה תלוי בו והוא יוכל ללכת להתפלל. בנץ, הנה, ההווה בונה את העתיד, גם הדרשה הזאת בונה את העתיד. ההווה הוא בגדר זריעה שממנו צומח כל העתיד. היום מצמיח את המחר, וזה צריך להיות בגדר צמיחה, צמיחה, כל הזמן לעלות, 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 לעלות. וזוהי עבודת האדם, לחבר כל היום עם השעות הטובות שלו, המחר עם היום והעתיד עם ההווה. הכל צריך להיות רצף של רצון לעלייה ודבקות בשם יתברך, בגדר תפילה, בגדר שבת קודש, בגדר יום הכיפורים. הכל צריך להיות מחובר, זה מעיינות. בזה הבחינה בבדיקה על האדם. מאוד מצוי
שבשעות הטובות של האדם, בשעת התפילה הוא במצב טוב מאוד. אבל כשרואים אותו רגע אחר התפילה, בשעה של כל היום, איך הוא מדבר? כאדם מן השוק, ואין עליו זכר כלל מתפילתו, מדרישותיו, מבקשותיו, מתפילתו, אין שום קשר. בזה נבדק האדם. וזו ראיה שכל שעות ימי חייו, זה איברים מדולדלים, מופרדים זה מזה, אינו מחבר רגע אחד עם משנהו, אינו מחבר יום עם חברו. והרי פשוט שאדם כזה, כל שכן, שאת האחרית עם כל ימי חייו אינו מחבר. אז אין לו בכלל הכנה לאחרית. הוא לא הכין את עצמו להשיב אמרים אמת לשולחו. תצטרך יום אחד לעמוד לפני הבורא ושאל אותך איפה כל הזמן, לאן הלך? מה עשית? למה הקטע הזה מופרד מזה? למה זה תלוש מזה? למה זה לא מחובר לזה? למה פה אמרת כך ולא עשית? מיד אחרי שאמרת לא עשית. איך זה הולך? מה הולך פה? כמה אנשים יש כאן? זה לא אדם אחד? זה לא משך אחד? זה לא רצף? מה? כל עבר שלך מתנהג איך שהוא רוצה? אין חיבור? אדם שאין לו, יש לו פגם במוח, נקרא שויטה. שויטה. אז אין קשר בין הרצון, המעשים, הדיבור והכל. שויטה. אתה לא יכול לצפות מה הוא יעשה כרגע. כל רגע זה משהו אחר. אין רצף. שויטה. ואם האדם שוכח את האחרית, אם כן הרי אין לנו חלילה אחרית. אם כשזוכרים מהאחרית, כולה היי ואולי, אם אחד כבר באמת זוכר את האחרית ומתכונן לה, ועדיין זה לא בטוח שהוא הכין אותה כמו שצריך, אז מה גם אם אדם שוכח בכלל מהאחרית, אז מה יהיה איתו? מצב כזה הרי הוא מופרך מכל וכל, וכל מעשיו הם דברים בטלים. הכל זה דברים בטלים. אין קיום לדברים שלו, אין קיום למעשים שלו, אין שייכות אחד לשני, אין רצף, אין עלייה, אין צמיחה, יש רק דלדול ודלדול איברים, כל דבר מנותק מדבר, יש פה כמה אנשים, פעם הוא טוב, פעם הוא לא טוב, פעם הוא כעסן, פעם הוא כך, פעם הוא כך, פעם... זה בן אדם אחד, או זה כמה, או זה התפרצויות, מה זה? מה זה הדבר הזה? מה זה? אדם גדול, זה הכל מקשה אחת. הקדוש ברוך הוא ביקש שהמנורה תהיה מקשה אחת. לא לקחת אותה איברים איברים לחבר, מקשה אחת. ככה האדם צריך להיות, מקשה אחת. להוריד, לקחת גוש זהב, ולהוריד את הכל, מה שלא נצרח, עד שישאר צורת המנורה בדיוק. ככה, להוריד את המידות הפחותות, את כל הדברים הלא טובים, ולהישאר צדיק מצורף, עד שאתה מקבל את הדמות שהקדוש ברוך הוא רצה בדיוק ממך. הסבא מכלם חיבר מאמר, פעם אמרנו אותו את המאמר הזה, על המשך יום הכיפורים. אדם צריך להמשיך כל השנה את יום הכיפורים. שיום הכיפורים פשוט שהוא בשביל כל השנה. זה מכיל את כל ימות השנה. והרבה יותר ממה שיום הכיפורים לשעתו. נכון שיום הכיפורים מחפר במידה ואדם עשה תשובה וכו' וכו'. אבל אנחנו צריכים שרושם הכיפורים ילווה אותנו עד יום הכיפורים הבא. ובכל ימי השנה, האדם צריך לקבל את החיות שלו מיום הכיפורים. אם כן, מה גדולה חובה על האדם לא להסיח דעתו כל השנה? מיום הכיפורים. נמצא שכל עבודת האדם הוא על דרך זה. ההווה הוא בשביל העתיד. ההווה הוא בגדר זריעה וצמיחה לעתיד. כמו שהיום, אם אתה שם זרע באדמה, אתה מצפה שבעתיד זה יביא לך עצם פירות. אז כל מה שאתה עושה בהווה,
זה בשביל העתיד. זאת אומרת, זה נכון לעכשיו, זאת פעולת ההווה, אבל עיקר הפעולה זה בשביל שיהיה מן העתיד. לא עושים פעולה סתם, אלא בשביל שיהיה עתיד. גם אם אתה אוכל ושותה, זה לא בשביל עכשיו רק. זה בשביל שתוכל להתקיים עוד כמה שעות, עוד כמה ימים, וכן הלאה. הכל זה מחובר אל העתיד. ההווה הוא בשביל העתיד בגדר זריעה וצמיחה. וכוח הצמיחה הוא בבלי הסח הדעת. צמיחה צריכה להיות בלי להסיח את הדעת. אם מסיחים את הדעת, כל הצמיחה הלכה. יש עציצים או עצים, צריך לשקוט אותם כל יום. אם אתה מסיח את הדעת מהם, הם יחמישו. אתה תבוא, אין את הצמח, נגמר, לא תוכל לחיות אותו. פספסת, הסחת דעתך ממנו. אם אתה מסיח דעתך מעבודת השם, אתה גומר על כל העבודה שהיית עד עכשיו. הייתה אפשרות של צמיחה, והצמיחה נחרטה על ידך. לכן אמרו חכמים וקרעים תלביש נומה. אדם שלומד תורה ומפסיק, או מתנמנם, או קם והולך, או קם ושוטה, או קם וזה, כל הזמן. עושה לו הפסקות מאולצות, לא דואג מראש, בשביל שיהיה לו רצף. הפוך, מחפש כל פעם להתעברר. זה וקרעים תלביש נומה, מהתורה שלו לא יצא הרבה, למה? כל פעם יש הסח הדעת. הסח הדעת בשביל חמם מנוע מחדש, כמו שאומרים, אז זה לוקח עוד פעם זמן, אתה מתקרר. אדם צריך כל הזמן להיות בגדר צמיחה, בלי הסח הדעת. לחבר את העתיד להווה. את כל היום צריך לחבר לתפילה. את כל השבוע צריך לחבר לשבת. את כל השנה צריך לחבר ליום הכיפורים. וכל ימי חייו צריכים להיות מכוונים לאחרית. בהצלחה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוסו הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפי כוח ריבונו תורו ונצחו. שנה אמור אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורו ויאדיר.